כשמצאתי בתוך שקית הטבעות שלי את התליון שקיבלתי בגיל 13, אז נזכרתי שהיו לי הרבה שמות. ההורים שלי קראו לי דוד, הבדודה שלי קרא לי דידי, קראו לי גם דוויקו, הכל זה שמות כאילו מבולגריה. חברים שלי טובים מהתיכון קראו לי דיוויד, וכיום כל מי שמכיר אותי ואוהב אותי קורא לי דודו. אז יש לי זיכרונות טובים בהחלט מכל אחד מאלה שכינו אותי בשם זה או אחר. ואני תמיד אומר, לא משנה איך תקרא לי, אני תמיד מגיע. אז אני תמיד אגיע. לכל מתנדב, מתנדבת בתנועת כמוך, שמונה כיום מעל 11,000 מתנדבים ומתנדבות מזה כארבע שנים, אני תמיד לסייע בכל תחום. אז שיהיה לכם תמיד את היכולת, את הכישורים, את הרצון לעזור לזולת. שהנתינה שלכם תהיה ללא תנאי. ומה צריך יותר? צריך רק ואהבת לרעך כמוך, לממש, והכל מסתדר. אז צאו לדרך, תעשו מדי יום איזשהו מעשה טוב, תרגישו נפלא. כי נתן כותבים נון תף נון, וזה הלוך וחזור. אז אתם מקבלים שאתם נותנים. שיהיה לכם יום טוב, מלא נתינה, ללא תנאים.